כל המגבלות של קלוד קוד הוכפלו בגלל עסקה היסטורית עם SpaceX של אילון מאסק. אולי בעסקה הכי דרמטית של 2026, אנתרופיק מודיעים שהם חתמו עסקה עם SpaceX של אילון מאסק. בעסקה הם מקבלים את כל הדאטה סנטר של קולוסוס 1, 220,000 כרטיסי NVIDIA, 300 מגוואט של קומפיוט, שהתחברו להם תוך חודש. אז מה זה אומר עבורכם? אם יש לכם מנוי פרו, מקס, טים או אנטרפרייז, מגבלה של 5 שעות של הסשן לימיט הוכפלה לכם, מגבלת הפיק אאוורס הוסרה, ומגבלות ב-API למודלים של אופוס עלו. חינמי לא קיבל כלום, כרגיל. כבר דיברתי על זה כמה פעמים שאנתרופיק בבעיה מאוד חמורה של קומפיוט, ובגלל זה אנחנו רואים את כל הבעיות שיש להם, את המגבלות החמורות שהם שמים על היוזרים שלהם. הם לא היו ערוכים לעומת OpenAI להתמודד עם כמות כזאת של קריאות, ושימושים במודלים שלהם ובמוצרים שלהם. אבל עם העסקה הזאת הם מקבלים מרווח נשימה מאוד גדול. אילון מאסק בעצמו אמר שהם לא אנושיים ומרושעים פעם, אבל אתמול הוא צייץ שהוא מאוד התרשם מהצוות שלהם. זה לא נגמר כאן, השניים מתכננים דאטה סנטרים בחלל, וזה קטע לראות מישהו שהוא אילון מאסק, מישהו שיש לו את גרוק AI, משקיע באנתרופיק. אז תגיבו לי אם אתם שמים לב למרחב נשימה שעכשיו יש לנו בסשן לימיטס.